השנה היא 2040. אני יוצא לעבודה, אין לי מכונית, ורכב עוצר ליד הבית שלי. במבט ראשון הוא מזכיר מכונית רגילה, אך ההנאה היא חשמלית, הרכב מאובזר בחיישנים חכמים המזהים אותי, ומערכות הרכב מעדכנות על מסלול הנסיעה וזמן ההגעה הצפוי. אבל השינוי המהותי ביותר הוא שאין נהג ברכב. תסריט זה הוא בהחלט אפשרי, והינו חלק מחזון בו התושבים מתניידים בעיר חכמה יותר. העולם נמצא על סף מהפכה בתחומי התחבורה, שתשפיע על כל תחומי החיים. אחת מהטכנולוגיות המאפשרות מהפכה זו הינה קישוריות, קונקטיביטי, המאפשרת לקבל ולמסור מידע מהסביבה, ללא תיווך של מכשיר נייד. בימים אלה נערך במכללת אפקה הפרויקט המחקרי הראשון בארץ בנושא רכב מקושר. באמצעות טכנולוגיית התקשורת החדשה, אנו בוחנים כיצד יוכל כלי רכב לשדר מידע על מיקומו במרחב, מאפייני התנועה, כמות האנשים ברכב וכן מידע על מערכות הרכב. לרכב המקושר תהיה יכולת החלפת מידע עם כלי רכב שסובבים אותו ועם רכיבי התשתיות בסביבתו, למשל רמזורים או תמרורים. באמצעות תוכנה הוא יהיה מסוגל לנסוע בצורה בטוחה יותר מאשר רכב המוסע על ידי נהג אנושי, תוך נהיגה שתואמת את תנאי הדרך והסביבה. אנו רואים כי כל עולם התשתיות עובר תהליכים של שינוי, לכן חשוב לקחת בחשבון בעת תכנון של מערכות תשתית, אנרגיה, מים, ביוב ותחבורה, גם היבטים סביבתיים, חברתיים, כלכליים ותפעוליים. בשנים האחרונות חל שינוי בתפיסת מקצוע מהנדס שעוסק בתשתיות. אם בעבר מהנדס נדרש להתמחות רק בדיסציפלינה צרה, כיום מהנדס ומנהל תשתיות נדרש להכשרה אינטרדיסציפלינרית והיכרות עם תחומי תוכן מגוונים. תואר שני בהנדסה וניהול מערכות תשתית עונה על הצורך הלאומי במהנדסים בעלי ראייה מערכתית להובלת פרויקטים המשפיעים על החברה והסביבה.